אבי הוא ניצול שואה, הוא אמר לי, אתה תיזהר כי הם יכולים להיות מאוד מאוד רשעים. הוא עמד כבר מול דבר שנעשה כאילו חוקי, גם השואה, כל מה שעשו בשואה היה לפי החוק. החוק קבע שיהודים צריכים ללכת עם טלאי צהוב, החוק היה צריך לקחת להם את הרכוש, הכל לפי החוק, וזה מה שאנחנו מרגישים כאן נעשה כלפינו. הכל לפי החוק, ושאלנו אותם למה, למה הרשעות הזאת? כדי שאלה שיצטרכו בעתיד לגרש אותם לא יבקשו יותר. אז אמנם לא הרגו אותנו, אבל הרגו את הנפש. הוציאו אותנו מהבית, הוציאו אותנו מפרנסה, הוציאו אותנו מהחברים, פיזרו את הקהילות, גרמו לזה שבתי כנסת יישרפו. אז שלא יגידו לי שאי אפשר להשוות את זה למה שקרה. אפשר ואפשר להשוות. והחמור יותר מכל, והכאב היותר גדול, שיהודים עשו את זה. ממשלת ישראל ערוכה לפינוי עזה וצפון השומרון. יש פתרון לכל מתיישב. דיור זמני, תעסוקה, חינוך ופיצוי כספי. מקום דיור יוצע לכל משפחה. מאגר של 20,000 דונם לחקלאות. סיוע לעצמאיים ולמציאת תעסוקה. מקום לימודים לילדים. כדי לקבל מענה שמותאם לצורכי המשפחה. כן, הבטחות היו בלי סוף, פרסמות. רק המיליונים שהוציאו לפרסמות שיש פתרון יכולים להתיישב ויכולים לעזור להרבה משפחות. אין פה פתרון לשום דבר. כלום. ופה שאתה עכשיו גר, אתה משלם שכירות על קרווילה. גם לקחו לך את הבית, גם זרקו אותך כבינימד, וגם אתה משלם להם שכירות. תחשבו קצת, מה? אנחנו בני אדם. את הדגים באלת חשבו איך לשקם אותם. ומה אנחנו? לפני חצי שנה, כשהם הגיעו לבתי המלון עם מזוודות בידיהם והשאירו את הבית הרוס מאחור, הובטח להם זה למספר ימים בלבד. תחושה מאוד קשה. השכחנו בוודאי, לאף אחד לא אכפת. אני מצידי, בכל אופן, הייתי מתפוצצת שם בבית שלי ולא יוצאת משם. אם זו הייתה התוצאה, אם הייתי רואה שזו הייתה התוצאה. לעשות את האנשים חולים עשו אותם פה, חולים. זה הפתרון. הרבה מאוד חולים. המרפאה פה נון סטופ עובדת. אפילו הרחיב, שימו לב, הרחיב את המרפאה. יש פה הרבה בעיות. מישהו נפטר לא מזמן בהתקף לב. הדיכאון הנפשי, כשילדים מגיעים הביתה, וכשהבעל לא עובד, והאימא לא עובדת, והילדים מגיעים הביתה, עולים על סרטון. הדברים הם מאוד קשים, הם מאוד מאוד קשים. ערב שבועות קיבלתי התקף חריף מאוד, ולא רופאה, עמומה, רופאה משפחתית. באמת, אני פשוט לא מבינה. כן הייתי בריא כמו שור, זה רק מהכעס של כל מה שהם עשו לנו. שזה הוא גם יושן שם והוא ישן עוד הרבה זמן. למות אני לא מאחל לו. מאחל לו שישב ככה, זה הכי טוב. שיסבו לו והילדים שלו. כי להרגיש כמה שאנחנו סובלים. היו לו עשרות דונם של חממות, מפעל אריזה הגדול, יצאו לארצות הברית ולאירופה, וזה מה שנשאר. בברזיליה, פה היה שמיל, ותראה איזה מלפפון. כדי לזכור את מה שהיה לנו, קצת את התחושה של הגוש, של חקלאות. אבל כך אני מרגיש שאני חוסר אונים. הרבה אנשים שמתו מאז הפינוי. הרבה אנשים שהתגרשו מאז הפינוי. הרבה משפחות שנעלמו לנו מאז הפינוי. האחוז האנשים שנשארו נורמליים פה נראה לי הוא קטן. הגלידריה הפכה למסעדה שהפכה לשתי מסעדות שהפכו לעסק גדול, אבל עכשיו אייל יושב בבית ומחתל את תוהר בת שנה. היה לנו שתי עסקים, שתי מסעדות של אחי הגדול, שהיום הוא לא עושה כלום. אבא שלי לא עושה כלום, אמא שלי לא עושה כלום, אני לא עושה כלום, כל המשפחה שלי לא עושה כלום. המדינה עושה אותם. תד הנפש שלנו, עושה את הבריאות שלנו, עושה הכל. נראה לך נורמלי פה יושבים 80% אם לא 85% אנשים מובטלים וכולם יושבים בחיבוק ידיים? זה נראה לך הגיוני ונכון? כלום. אין, פשוט מאוד חתכו לנו את הרגליים. הורידו לנו את הכנפיים פה. מסרטן, הוא התקף לב, הוא התגרש, הוא לא חי טוב, הוא לא עובד שנתיים. אין, אנשים מתמוטטים לנו בין הידיים, ממש מתמוטטים. מה אני אגיד לכם, זה בית קברות לאנשים חיים. תבואו תראו את ההורים איך הם מתרסקים בתוך הבית. בואו תראה את אבא שלי שאיך אותו לפני שנתיים היה קם בחמש הבוקר מכניס פועלים. בואו תראה את אבא שלי מתגלגל בתוך הבית. צבא של גרביים יש לנו, לא צבא. מלחמת הלבנון השתייה 1001 טעויות. זהו, אני רוצה לצאת, לא מתאים לשרת בצבא במדינה שלנו. לא בא לי להישאר במדינה הזאת. תראי, בזמן שחזרו גוש קטיף, נהיה מלחמה, מתו כמה אנשים סתם, ואנחנו לא הרווחנו כלום. אני חילוני, הרגשנו שמה, פשוט מתמשוה. פשוט מאוד, אם זה שיצאנו, חתמו עלינו שיצאנו,
עם זה שנכנסנו, הכנסנו עם כרטיס ומספר, בדיוק ככה התייחסו אלינו. והאנשים שחורים ניהלו אותנו. אנשים לבושים בשחור. מהם קיבלנו מכות, מהם הבינו לנו את החיים. אתם מפנים את האחים שלכם לטובת אויבים שלכם. מה קורה לכם שם, תגידו? מה קורה לכם שם? שמישהו ייתן הסבר מה קורה שם. אתה יודע מה, עזוב אחי, זה כבר... זה נראה לי כבר כמת, אחי, כי הכל מת, כבר אין לי מי לדבר, תאמין לי, אין לי מי לדבר. שואלים אותי למה אני לא סולח. זה נראה דבר פשוט. סליחה, יש לה שלושה תנאים. צריך קודם כל להתחרף על מה שעשו, להבטיח שלא יעשו יותר, ולהחזיר את הגזלה שגזלו. אף אחד משלושת התנאים לא יתקיים. זה למה הסיבה שאני אסלח? אסור לסלוח. אם נסלח, חס וחלילה לעשות את זה לעתים אחרות.